כאן אלי, אבל אנחנו בעוד סרטון חדש ומגניב עם אביב, בן דוד שלי, לא בן דוד, התבלבלתי, חבר שלי מהבית ספר, וגם אילון, חבר שלי מהבית ספר. תגיד שלום אילון. שלום. אוקיי, והיום אנחנו עושים אתגר עליי, אוקיי? אני אומר שאלות, הם יצטרכו לענות, אוקיי? כמה לייקים יש לי? 28. שתיכם טעיתם. כמה? 131. 131? כן. אוף. אוקיי, שאלה הבאה. מה המאכל שאני הכי אוהב לאכול? המבורגר עם צ'יפס וטחינה. מה אתה אומר? הבורגר עם צ'יפס וחציצה. אביב צדק! 1-0. לא. תכתוב אביב ואילון. לא. פשוט... תעשה נקודה. לא, אתם בצד, הבנתם. די, בבקשה. אוקיי, השאלה הבאה, אוקיי? כן. כמה רשומים יש לי? 29. 29. 5. 5! אבל מי הם? איך קוראים להם? תגיד. רק 2 אני יודע מהם, ואחד זה יגל, ו2 זה בן דוד שלי. בסדר. אני יודע, אני נו. ואנחנו אחד, נכון? לא, אתה... וגם אנחנו משותפים שלך. יאללה, עכשיו הדבר הבא, אוקיי? מה? אוקיי. רגע, נחשוב. מה הבאתי היום לאכול לבית ספר? אני יודע. נו. שזה חביתה. שניכם צדקתם. 1, 2. יאללה, שאלה הבאה. תגיד, 2 קבוצות צודקות, זהו? כן, 2 קבוצות צדקו, ועכשיו נעבור לשאלה הבאה. נכון. אנחנו משפחת לוי. איך קוראים ל8 בני הדודים שלי? אחד בן דוד שלך. לא, אני עושה לכם יותר קל, לשתי בני הדודים שלי, אחד בן ואחד בת. אני אומר אוריאן? לא. יונתן? לא. אחרון, אני חושבת לכם. תחום. ים. נו, אביב צדק? נו, מה אתה אומר? אם נפסלתי, תבדר לי. 0, 3. למרות שענית רק על 1, זה הייתה שאלת בונוס עם אביה 2. אוקיי. הייתה ב4. השאלה הבאה. רגע, אני אעזור את הסרטון ואז תגידו. מה האוכל השני שאני הכי אוהב לאכול? המבורגר עם צ'יפס וקטשופ. כבר אמרנו את זה, נו. מה? תגלה לי, כי אני נפסלתי. קציצה? רמז אני נותן להם ואני אציר. אביב צדק! אמרתי 2 קבוצות צודקות. עכשיו אמרתי להם. אני אמרתי להם, אוקיי, שמי שיגיע ל4 גם האחר יהיה ב4, אז לא, אתה גם ב4. וגם אביב ב4. כן. הגמר... תעשה לי 1-3, תעשה לי... לא, אתה ב4, אתה רואה 4. השאלה האחרונה, שאולי תקבע את הגמר. מה המשחק, טלפון והמחשב שאני הכי אוהב לשחק? ברוסטארס זה הטלפון, ומחשב זה... ואתה אוהב לשחק באיש הזה, ואתה אוהב לשחק באיש הזה. ברוסטארס ולגו. באיש הזה וגם אני אמרתי באיש הזה, אמרתי גם באיש הזה, אמרתי באיש הזה וגם הלגו. לא אמרת אני. אבל אמרתי ברוסטארס. סיום, אילון ניצח ונתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי. די, אני ניצחתי.